שמח מאוד לדבר על פרשת פנחס, פרשה שאני אוהב במיוחד. עם ישראל נמצא בעצם עכשיו בשנה 40 שלו במדבר, ערב הכניסה לארץ ישראל, ולקראת הכניסה לארץ ישראל באמת בני ישראל מצטווים על דרך חלוקת הארץ לאחר כיבושה. כלומר, השבטים יקבלו נחלות שוות בערכן, מתחשב בגודל האוכלוסייה, דבר מאוד סוציאליסטי, דבר שאנחנו מאמינים בו במפלגת העבודה. והמדרש, מגילה ו' בעצם מספר ששבט זבולון התרעם על חלקו. תשובתו של הקדוש ברוך הוא הייתה שגם בחלקו של שבט זבולון יש אוצרות ייחודיים, אלה שלא רואים אותם בהכרח במבט ראשון. מאדמתו של זבולון ניתן להפיק זכוכית למשל יותר איכותית, ובחופיו היו צדים את אותו חילזון שממנו היו מפיקים את צבע התכלת שהיה אז מאוד יקר. ולכן המוסר ההשכל היה שבארץ ישראל יש אזורים שונים ושבטים שונים, חלקם נראים יותר פוריים ומבטיחים וחלקם נראים אזורי מדבר וספר, ובכל זאת לכל אזור בארץ היפה שלנו ישנה חשיבות והתאמה יהודית לשבט מסוים, אלא שגם לנחלות הנראות אחרת, הפחות מבטיחות, יש מה לתרום גם מבחינה כלכלית, גם מבחינת עושר, אקדמיה, מחשבה, וזה גם נכון לנו פה בישראל, גם במדינת ישראל של היום, אין חלקים שהם סרח עודף, ולכן צריך לפתח את הגליל ואת הנגב ולתת להם יותר כוח לפריפריה, כי גם ממנו יצאה תורה וגם בו יש הרבה פוטנציאל גלום, ולכן אנחנו צריכים לטפח את כולם ולטפח את הייחודיות שיש בכולם. כולנו שווי זכויות, כולנו חלק משבטי ישראל, ולכולנו יש פוטנציאל, ואת כולנו צריך לפתח ולטפח. זה מוסר ההשכל של פרשת פנחס.